שש דרגות של קרבה. מישהו יודע מה זה? זו תיאוריה שאומרת שכל בני האדם קשורים אחד לשני במקסימום שש דרגות של קרבה. נכון מאוד. כן, זה לא ממש הוכח מדעית, אבל זה די שימש בסיס לכל הרשתות החברתיות. אפילו גוגל פיתחו מנגנון חיפוש כזה שמקשר במפורסמים. אני מרגישה קצת מיותרת פה. אוקיי, היום אנחנו ננסה לבדוק את הקונספט הזה ברמה מעשית. מנהיג טוב צריך לחשוב מהר, רחב ובאופן יצירתי. הרעיון כאן הוא לנסות להשתמש בכל מאגרי הידע שיש לנו במוח בשביל לנסות למצוא חיבורים אסוציאטיביים ומעניינים בין דמויות מפורסמות לביניכם. מעולה, אז אפשר לבדוק מה הקשר ביני לבין אילנה דיין. מה הבעיה? שתכן חופרות. אנחנו נעשה את זה קצת יותר מתוחכם. אלפי רשף, ומולו... מי יודע מי זה? ויליאם שייקספיר, גדול המחזאים אי פעם. To be or not to be, that's the question. להסתפר או לא להסתפר, זה מה שאתה צריך לשאול. אוקיי. אז שש דרגות של קרבה, משייקספיר לאלפי, צעד אחרי צעד. רון, מאיזה מחזה לקוח המשפט שציטטת לנו בדרמטיות מרשימה ביותר? לא יודע, המלט? יפה מאוד, כן. ואיזה דמות במחזה התאהבה עד מוות בהמלט? דניאל. אוקיי, הדמות היא אופליה. אז עכשיו יש לנו צעד ראשון המלט, צעד שני אופליה. מה, יש עוד ארבעה? אוף, אני כבר עייפה. צעד שלישי. אופליה היא לא רק דמות של שייקספיר, היא גם שם של אחד היריחים של אורנוס. אורנוס הוא כוכב לכת בחלל, צעד רביעי. ומי האסטרונאוטית הישראלית הראשונה? נעמי. אמא של אלפי רשף, שרחוק שש דרגות של קרבה. משייקספיר. זהו. זה סתם שרירותי. יוחד, אני שמחה שאתה אומר את זה עכשיו. לא, כי זה בדיוק מה שאני חושבת. אתם צודקים, אבל זה כל העניין. זה מה שיפה במשחק הזה, היכולת של המוח שלנו לקשר בין כל דבר. אוי, זה האוטו שלי. מישהו יכול בבקשה ללכת לחבות את האזעקה? אני אלך. תודה, נטלי. סבבה. אוקיי, איפה היינו? עכשיו תורכם. הבית הראשון שמגלה מקבל נקודה. מוכנים? יאללה, נשארים. אוקיי, מדונה. מדונה, דינה... טוב, אני לא יודעת איך אני יודעת את זה, כן, אבל היא נולדה ב-1958. מעולה. אוקיי. מה עוד קרה ב-1958? בובי פישר זכה באליפות ארצות הברית לשחמט בגיל 14. וואלה, הייתי בטוחה שזה היה ב-1959. אתה סגור על זה? כן, כן, 100%. 8 בינואר 1950. צוחקת. קוראים לה גם אסתר, לא? בוא נכון, יפה, אתה חד היום. רגע, אסתר, אסתר... אסתר המלכה? פרס? חתול פרסי. לא יודע, אולי לדינה היה חתול פרסי, אז... נראה, אנחנו מתרחקים יותר מדי. אז מה את מציעה? לא יודעת, זה אמור להיות הרבה יותר פשוט. אוקיי, יש לי את זה. היינו באסיה, נכון? מה המדינה הכי גדולה באסיה? סין. נכון, למה יש בסין? סינים? עוגיות מזל, אוקיי? ומה מביא הכי הרבה מזל? סממיות, לטעות, בדיוק כמו בקעקוע של דינה. מעולה, ועשית את זה רק ב-11 דרגות. באמת? ואיפה נולדה דינה נבון? איזה מלכה. יאללה, יאללה, תלחצו. אז ככה, מדונה קרויה על שם מדונה הקדושה, שהיא אמא של ישו הנוצרי, שנצלב בירושלים. המקום שבו נולדה וגדלה גברת דינה נבון. יפה מאוד. 3-0 לנשארים. אני לא מאמינה שהם מכירים אותי יותר טוב מה שאני מכירה את עצמי. אני לא מאמינה שאנחנו כאלה גרועים. מה? מה אחותך עושה פה? אין לי מושג. לא נמאס לה לעשות לנו צרות, תגיד לי? מה הם עושים? היי! תורידו! מה אתה חושב שאתה עושה? אם מישהו נכנס, תראו בו. אה!
קשור. מה זאת, נטלי? תכלס, בהתחלה חשבנו לקשר על סמך דמיון ויזואלי. זה מה שמדבר, איך? את חיית חצוף. אוקיי, אז מההוביט עשו סרט שביים פיטר ג'קסון, שהשם שלו הוא כמו של פיטר פן, שהאויב המר שלו הוא קפטן הוק, ומכאן הגענו אל הקפטן של האהובים, יפתח. יופי.